אה, איזו זכות, איזו זכות. זכות בעל יום הולדת, זכות כל הצדיקים. אנחנו זוכים פה ללמוד בכל יום, כל דרישת ציון של שבת הר הבית. אז אנחנו עכשיו לומדים פה אורות התשובה. מה יותר מתאים ללמוד בכל יום אורות התשובה? אז אנחנו עכשיו הגענו לפרק ב'. אומר הרב, שומע הרב גוטסמן שליטה, אומר הרב, יש תשובה פתאומית, ותשובה הדרגית. הדרגתית. כך כתוב פה הדרגית, מה אני אעשה? הדרגית. הדרגית, כן. הדרגית. לגבי משך זמנה, התשובה מתחלקת לשני חלקים. יש תשובה פתאומית ותשובה הדרגית. קודם כל חתן, זה תשובה פתאומית. למה כתוב? שכל עוונותיו מתפוקקים. ולא רק החתן, אלא גם הנלווים אליו, זוכים שהעוונותיהם שר עוונך בחטא החתן. כולנו שושבינים, נכון? אז כבר אנחנו זוכים, כולנו פה מלווים את החתן ביום חופתו, אז נמחלים לכל עוונותינו. ועוד לפני השם תתארו, ועולים פה בתהרה, אז יש לנו פה את כל המעלות, אנחנו יכולים להיות, היית אך שמח, ברוך השם. אז זו תשובה פתאומית. אומר הרב, הפתאומית באה מתוך איזה ברק רוחני, הנכנס בנשמה. בפעם אחת מכירו את הרב את הכיור של החטא ונהפך לאיש אחר. הוא כבר מרגישו בקרבו השתנות גמורה לטובה. תשובה זו באה על ידי איזו הופעה של סגולה פנימית, על ידי איזו השפעה נשמתית גדולה, שהוא לחפש את נתיבותיה בעמקי תעלומה. אז באמת הדיבור המופלא הזה פה של הרב קוק, אנחנו שאמר לכם, ברוכים הבאים בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. אנחנו באמת זוכים בדור הזה ממש לראות את התופעה הפלאית הזאת של תשובה פתאומית. אנשים שהיו ממש רחוקים, בלי שום, איך אומרים, בלי שום ריח של תורה, כלום. אנשים הכי רחוקים שלא יכולת לדמיין בכלל שהם אי פעם יהיו קשורים איכשהו לקדוש ברוך הוא, ופתאום הקדוש ברוך הוא מזריח בליבם איזה אור, אור של קדושה, אור של הנשמה, והם פשוט, יש היום באמת כל כך הרבה סיפורים של אנשים שכל אחד איך שזה קרה לו ואיך שעבר עליו, אבל זה פלא עצום, כי אתה אומר, זה כל כך לא שכלי, זה כל כך לא הגיוני. האדם נולד במקום שהוא עושה כל מה שבא לו והכי רחוק מהקדושה, ופתאום משהו עמוק, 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 עמוק בפנים, לא נותן לו מנוחה, ומזריח לו איזה אור, אור נצחי כזה שאומר, תשמע, תחל לדבק לקדושה. בדיוק ראיתי בשבוע שעבר איזה יהודי שבוגר שייטת, שהיה רחוק מכל דבר שבקדושה, הוא אמר, שאלו אותו, מה, איך זה קרה, איך התהליך? הוא אומר, לא תהליך, פח. פתאום, הוא לא פרט, פתאום הבנתי, גיליתי את האור, גיליתי את אור השם, גיליתי את התור, גיליתי את הנשמה, ופתאום, אתה רואה פתאום, חסיד ברסלב. אתה אומר, איך זה יכול להיות? זה פלא עצום. התהליך התחיל, כן, נכון, ברור. תהליך התחיל, כולנו בתהליך, כן. בכל אופן, הדבר הזה, באמת אנחנו זוכים בדור בצורה מיוחדת. יש סיפור שמספר רב שלוי מלא על אחוי זה מלובלין. סיפור ידוע, זה מזכיר לי את זה. מספר שאחוי זה מלובלין, לפני שהוא נתפרסם, הוא היה ממש חי בדוחק עצום. ממש, היה עני גדול. כמו הרבה מהצדיקים שככה מסרו את הנפש. והיה איזה ערב שבת אחד, שממש לא היה להם נרות להדיק נרות שבת. כלום, שום דבר. כבר השבת מתקרבת, מנסים להשיג, מנסים להכין, אין, כלום. והרבנית, אשתו של אחוי זה, בלית ברירה, אין לה מה לעשות, רק לבכות, יוצאת החוצה ובוכה, בוכה להשם,
השם יתברך, מה ביקשתי בסך הכל? נרות לכבוד שבת, לכבוד שבת הקדושה, לכבוד בעלי הקדוש. וממש בוכה. באותו זמן עובר שם, עם הכרכרה שלו, יהודי ש... מה שנקרא, קצת שכח מיהדותו, כולו בעסקים, כולו בזה, שום קשר לקדושה ותורה. והוא בדרך לאיזה עסק חשוב, אבל הוא נוסע עם הכיכר, פתאום רואה אישה בוכה. משהו יהודי נשאר. אז הוא עוצר את הכרכרה, מה קרה? מה אני יכול לעזור? מה קרה? זה משהו... זה בטח יצחוק בשבילך, אני רואה... אני רק צריכה שתי פרוטות לקנות נרות עוד לפני שקיעה לכבוד שבת קודש. מה צריך? שתי פרוטות? זה מה שישמח אותך, וזה את בוכה? טוב, אחי. הביא לה. והיא כל כך שמחה איזה ישועת השם, והיא אומרת לו, אני מברכת אותך שבזכות המצווה הזאת, האור של שבת קודש יאיר בתוך הלב שלך. טוב, שכוח, שכוח. והוא ממשיך, ממשיך בנסיעתו. אבל, טוב, אז רב שלמה מספר את זה ככה, בשמיים היה רעש גדול. איך, מה עושים? צדיקה כזאת, מברכת כזאת ברכה מעומק הלב יהודי, שיתה שהקדוש ברוך הוא יזריך בלבור שבת, אבל איפה הוא ואיפה שבת? אז אחוי זה שהיה בדיוק באותו זמן בתפילת מנחה וראה מה שהלך בשמיים, אמר להם שם למלאכים, אתם חושבים שהוא, אתם חושבים שהוא לא שומר שבת, בגלל זה לא מזריך באור שבת, הפוך. בגלל שהוא לא מזריח באור שבת, הוא לא שומר אור שבת. תנו לו אור שבת, קצת, ותראו מה יקרה. טוב, היהודי פתאום מקבל התקפת נשמה. הוא נוסע, עוד מעט שקיעה, הוא מרגיש, מה קורה איתי? איפה אני בעולם? שבת קודש, שכחתי שאני יהודי, שכחתי שזה, אני רוצה לחזור לאישה הזאת, איפה שם אני אעשה אצלם שבת קודש. לא רוצה לחלל שבת. טוב, עם הכרכרות חזרה, מבטל את הזה, נוסע לבית של החויזה, ומספרים שאותו יהודי הפך להיות אחד מגדולי החסידים של החויזה מלובלין. כן, בזכות אותה כמה דקות שאזרח בלבור שבת, הוא כבר... אז אחרי רב שלמה מסיים ואומר, מה שאנחנו צריכים לתת בדור שלנו ליהודים, זה רק לתת להם קצת אור שבת קודש. הם כבר הלב שלהם מושכני אחריך נרוצה. אז זו התשובה הפתאומית שהרב מדבר עליה, שאנחנו מתפללים. שהקדוש ברוך הוא, כן, פנים בכל תפילת 18, רוצה בתשובה, פנים שהקדוש ברוך הוא יעורר את לבות עם ישראל, לשוב בתשובה, לדבק בקדוש ברוך הוא, ותשרה עלינו השכינה הקדושה, נזכה לתשובה שלמה, הגאולה שלמה, וכן יהי רצון, נאמר אמן.